קרה לך פעם שהייתה לך תחושה שאנשים מדברים עליך מאחורי הגב ויכול להיות אומרים עליך דברים לא טובים? יכול להיות שאתה חושב שבאיזשהו מקום העולם קצת סובב סביבך ואנשים חושבים עליך כל הזמן ומדברים עליך והם כל הזמן מתעסקים בך, ויכול להיות שדבר הזה הוא בעצם מייצר איזושהי הרגשה לא נוחה וחוסר ביטחון. בסרטון היום אנחנו הולכות לדבר על 5 נקודות שיעזרו לך לדעת אם אנשים באמת מדברים עליך מאחורי הגב. אנחנו גם ניתן טיפים לאיך אתה יכול להתמודד עם זה, מה אתה יכול לעשות במידה וזה באמת קורה, ואיך כמובן אתה יכול להתייחס. אם אתם חדשים בערוץ ואתם עדיין לא מכירים את הפלטפורמה, אז אהלן, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של המרכז לעצמה חברתית. אני אלנה בורטניק, אני מייסדת של המרכז לעצמה חברתית. יש לי בעצם רשת של מטפלות, אחת מהן היא דקלה, והיא מאוד מצוינת, והיא תכף גם תציג את עצמה. יש לנו רשת של מטפלות שמתעסקות בכל העולם של טיפול רגשי להעלאת הביטחון עצמי, ליצירת זוגיות ומערכות יחסים, ואם זה יעניין אתכם, אז תשאירו את הפרטים שלכם לשיחת ייעוץ למטה בתיאור של הסרטון, ותוכלו ליצור קשר או איתי או עם דקלה. אז נעים מאוד, אני דקלה נדב, אני מטפלת רגשית מזה 7 שנים בתחום, ויצא לנו להתקל בלא מעט מקרים שביניהם הנושא הזה, של איך לדעת שלא מדברים עלינו, וזה בטוח עליי, ואיזשהו חוסר ביטחון שמתלווה לכל הנושא הזה, ואנחנו פה בדיוק לתת לכם את הכלים לאיך להתמודד עם הדבר הזה. ברור שאם מדברים עלינו מאחורי הגב, זה יכול להיות בקטע רע, וזה יכול להיות גם בקטע ממש ממש טוב. אז אנחנו ניגע בשתי הנקודות, כי אם מדברים עלינו מאחורי הגב, זה תמיד לא נעים לגלות את זה, אבל שתדעו שיש לזה 2 כיוונים, ואנחנו נציג את שניהם. הנקודה הראשונה היא, כשאנחנו מסתכלים על אנשים שמדברים, ואחד מהם יוצר איתנו קשר עין, פתאום שובר את קשר עין, ואז שוב יוצר קשר עין, זה אומר שמדברים עלינו, ככל הנראה. כמו בדוגמה שנניח עכשיו אני אדבר עם מישהו, ואז אני אסתכל, ואז אבהה במישהו אחר, שוב אשבור קשר עין ושוב ככה, אוקיי? אז יש אפשרות שבאמת דיברו עליכם. מצד שני, אנחנו ככה יודעים שאנשים, מה שנקרא, אוהבים לחטט, אוהבים ככה להסתכל לעוד מקומות, האח הגדול מכירים, לא סתם אנשים מסתכלים מה קורה שם, כי אנשים רוצים לדעת מה קורה בצד השני, מה הוא עושה, מה קורה מסביבי. אז קחו בחשבון שאם יש אפשרות שיסתכלו עליכם, ככל הנראה שיש משהו מעניין שאתם משדרים. זה לא רק שאתם אמרתם משהו מעניין, אלא שאתם הופכים להיות אנשים מעניינים. כי ברגע שבן אדם מדבר עם חבר שלו, עושה חפשה חפשה, ואז חוזר לדבר עליכם או להסתכל אליכם, זה סימן שאתם אנשים ששווה לדבר עליהם. ובוא נגיד לא הרבה אנשים, אנחנו יכולות להגיד שיש שווה לדבר עליהם. אז אם שווה לדבר עליכם, זה סימן שהוא טוב. זה לא סימן ששווה להעלב עליו, זה בדיוק מה שדקלה אמרה מקודם. זה יכול להיות גם שאתם אומרים משהו שהוא חשוב. זה יכול להיות שאתם אנשים שמעניינים, וזה יכול להיות שאתם אנשים שהם רוצים להתחבר אליכם או להתקרב אליכם, זה לא דבר רע, אבל זה כן יהיה רע אם אנחנו נהפוך להיות מתגוננים. אם אנחנו נהפוך להיות כאלה חסרי ביטחון ונגיד, מה? דיברת עליי? מה זה אומר? עכשיו, אנשים שמדברים עליהם, הם מניחים שמדברים עליהם לטובה. הם לא עושים מזה כזה ביג דיל. ולכן זה גם לא כזה נורא שאתם רואים שהבן אדם פשוט מדבר עליכם. הנקודה השנייה שאומרת שאנשים מדברים עליכם מאחורי הגב, זה אם בן אדם בא ואומר לכם, וואי, ראיתי אותך בפסטיבל הפרחים יום שישי. אז כזה, איך אתה יודע שהייתי בפסטיבל הפרחים ביום שישי? אני לא סיפרתי לך. איך המידע הזה הגיע אליך? זה בעצם אומר שבן אדם גילה פיסת מידע עליכם בלי שאתם נידבתם את המידע הזה. זה בגדול אומר שהשיח הזה יתנהל מאחורי הגב שלכם, מה שנקרא רכילות. עם כמה שזה רכילות וזה מרגיש לא נעים, מהצד השני אפשר להסתכל על זה שהבן אדם רוצה להתקרב אליכם באיזושהי דרך. הוא רוצה להיות בשיח, להיות יחד איתכם, להיות בקטע. זאת אומרת, וזה לא סתם שהוא בא ושאל לגבי זה, במחיר שהוא מוכן להסתכן, שיש מצב שאנחנו יודעים שלא סיפרתי לך את זה, מאיפה אתה יודע את זה. וזה הוא יגלה, הוא יגלה שלך פה רכילות. לגמרי, אבל תחשבו מהצד השני זה היום איזשהו ביטוי לתשומת לב שהצד השני רוצה מאיתנו. ואם הוא מספיק היה מוכן לסכן את הרכילות שלך מאחורי הגב כדי שאנחנו נהיה איתו במערכת יחסים, זה סימן שאנחנו מספיק טובים. שוב, אני כל הזמן חוזרת על הנקודה הזאת, אבל בהמון פעמים שאנחנו פוגשות מתאמנים שבאים אלינו לטיפול רגשי, הבעיה היא שהם לוקחים את הדיבור מאחורי הגב למקום שלילי, למקום של, אתם בטח אומרים עליו דברים רעים, למין מקום כזה של רגשי נחיתות, למין כזה, וכשמדברים עליי אני אומרת, וואה, מעולה, סיפרו מחמאות, מעולה, מדהים, מה, מספרו לי גם מה אמרתם, זה היה דברים טובים. אני פשוט מניחה שאמרו דברים טובים, כי אני מאמינה על עצמי דברים טובים. זה עניין של ערך עצמי, זה עניין של ביטחון עצמי, זה עניין של מודעות עצמית. יותר מזה, אם קרה וטעיתם, ואני ריחלתי על דקלה ואמרתי שאיזה מקסימה היא, והיא חשבה, את חושבת שאני לא מתלבשת יפה? והיא אומרת, אני לא מתלבשת יפה? אז היא הרסה, כי אמרתי עליה דברים טובים. אמרתי איזה מקסימה היא, והיא באה אליי, סמלה לא יפה. סתם, ואז היא הרסה. אז גם אם בן אדם אומר לכם דברים טובים, טעיתם, הרסתם,
ואם בן אדם אומר לכם דברים רעים וצדקתם, אז גם פה הפסדתם. אז זה לוז-לוז מכל מקום שתיקחו את זה. אז אני אומר, אז אם כבר עדיף לקחת את זה למקום הטוב במילא, כיוון שרכילות, אם רגע אנחנו מבינים את זה במקום העמוק, זה להגיד לכם דברים. עזבו טוב רע. טוב רע זה הפרשנות שלנו. וברגע שאנחנו מבינים שאנחנו בוחרים לאיזה כיוון לקחת את זה מבחינת איך שאנחנו מרגישים, פה המשחק עם עצמנו, איך שאנחנו תופסים את עצמנו, משתנה. אז בין אם זה טוב, בין אם זה רע, ההרגשה שלנו היא שתקווה. אוקיי, אז בהקשר הזה, למתאמנים שלי, אני מציגה את מודל אפרת בהקשר הזה, שיש לנו את האירוע של מה שקרה, ואז הפרשנות שנתנו לזה, ובעקבות זה יש לנו את הרגש והתגובה שאנחנו בעצם בוחרים לתת למצב הזה. לדוגמה, שוב אמרנו, ראינו אנשים שמדברים אלינו מאחורי הגב, החלטנו לפרש את זה כיו, בטח אמרו עליי דברים מה זה טובים, או בטח טוב להם לראות אותי פה, איזה רגש יעלה לנו באותו רגע, נכון? זה יהיה רגע של שמחה, של איזה כיף, איזשהו תקווה כזו, אוקיי? ובהתאם לזה יכול גם להיות שנחייך ונגיב אליהם בהתאם, איי, מה קורה? לעומת זאת, אם נעשה את זה בכיוון השני, אנחנו נרגיש מבלי שנשים לב שאנחנו תחויים או שאנחנו קטנים שלא רוצים אותנו בכלל. ושימו לב שזה התחיל ברמת הפרשנות בלבד. זה הכל בידיים שלנו. באופן חד משמעי. הנקודה השלישית שמעידה על זה שאנשים מדברים עליכם מאחורי הגב, זה אם אנשים שאתם לא מכירים, אנשים זרים לחלוטין מהרחוב או ממעגלים חברתיים שאתם לא יודעים, רוצים או ממש להתקרב אליכם, או ממש להתרחק מכם. וזה קורה לי המון פעמים כשאני מגיעה לעשות הרצאת אורח באיזשהו מקום, ואני רואה איזשהו בן אדם אחד ספציפי, שהוא יושב מאחורה של הכיסאות, בשורה האחרונה, בצד, וכאילו אני לא מכירה אותו, הוא לא מכיר אותי, אני כאילו נטו באה לעשות איזושהי הרצאה, איזשהו תוכן, ואני שמה לב שבזמן ההפסקה, אגב, אם אנחנו רוצים לשים לב למיומנויות חברתיות, ולשים לב לכמה אנשים אוהבים אתכם, אנחנו נשים לב לזה בזמן ההפסקה. בזמן שאנשים לא חייבים להיות לידכם. לדוגמה, אני ודקלה יושבות קרוב אחד לשני, כי אין ברירה, זה סרטון, אבל אם אני לא רוצה את חברה שלה, אתם תראו שכשאני מחבה את המצלמה, אני הולכת לחדר אחר. אז בזמן ההפסקה, אנחנו יכולות לראות האם אנשים באמת חברותיים. ובדוגמה, עם אותו בחור, אני שמתי לב שאנשים מתרחקים ממנו. עכשיו, זה סימן שכנראה יש עליו איזשהו רושם ראשוני רע. עכשיו, אני לא מכירה אותו, הוא לא מכיר אותי, וגם הוא לא מכיר את החבר'ה, כי זה הרצאה חדשה. אבל אנשים מדברים אחד עם השני, ויש איזשהו משהו ברמה האנרגטית שגורם לאנשים להתרחק ממנו. אז בהקשר לזה שאנחנו מדברים על העניין של רושם ראשוני, רושם ראשוני זה גם לבוא ו... אם אנחנו מדברים על מיומנות שיח אפילו, זה לא רק העניין של לבוא ולהגיד היי לכל אחד, זה גם לבוא ואפילו להיות עם חיוך קטן, איזושהי שפת גוף שהיא מזמינה. גם אם זה אנשים שאנחנו לא מכירים, כי בסופו של דבר, רושם שני לרושם ראשוני, וזה כן נכון שברגע שאנחנו אנשים אדיבים, זה לא אומר שאנחנו חייבים להכיר את מישהו מולנו, אפילו חיוך קטן או איזושהי מחווה, זה כבר גורם לאנשים לחשוב עלינו שאנחנו אנשים נחמדים ואדיבים. עכשיו, זה לא רק הקטע של מה הוא יחשוב עליי, תחשבו ברמה האנרגטית שאני מתנהגת בצורה אדיבה ונעימה, איך אני מדברת לעצמי. זה כמו מאוד דומה לעניין הזה שאנחנו באים ומרימים לחבר שלנו שצריך עזרה או שככה צריך מילה טובה, תזכרו הרגע, איך אתם הרגשתם אחרי? אתם מרגישים מועצמים שעשית משהו? זה בדיוק ככה, כי בעצם שיקפתם לחבר את מה שאתם חושבים על עצמכם, וזה שלעצמו גורם לנו להרגיש טוב. אז מה שאני אומרת פה זה, תבחרו בלהיות חיובים, אפילו לחיי חיוך קטן. שוב, החיוך הקטן הזה לא לבוא ולהכריח את עצמכם להיות באיזשהו חיוך מעולץ, אלא באמת משהו נחמד, אדיב, איזושהי מחשבה טובה גם על הערך, על מה שאתם נותנים לעולם הזה, כי אתם משנים, כי אתם חשובים, כי כמו שראיתם עד כל שלוש הנקודות האלה פה, אנחנו מעניינים, ואם מדברים אלינו, אנחנו אנשים מעניינים, זה אומר שיש בנו משהו. בוא ניקח את זה ונמשיך עם זה הלאה. זה הבסיס של הבסיס, זה קודם כל להיות בן אדם, ולא להיות פוץ של פרצוף של... פשוט לא להיות, פשוט להיות בן אדם שהוא סבבה, כי בסופו של דבר זה יחזור אלינו. זה לא איזשהו כפתור שאני מדליקה, עכשיו אני בן אדם נחמד, עכשיו אני בן אדם רגיל, מבאס. זה לא כפתור, זה משהו שהוא חייב להיות כחלק מהלך הרוח, וזה טעות לחשוב שאני, זה משהו שאני אוכל פשוט להדליק ולחבות. זה משהו שהוא חייב לקרות כחלק מהחיים שלי. אני לא יכולה להיות זבל של בן אדם רוב היום, ורק להיות חמודה עכשיו בזמן קצר, כן? זה לא יעבוד. ואגב, זאת טעות נוראית, ואחד המתאמנים שהגיע אלינו, הוא היה מנכ"ל של איזה חברה, מוצר, הייטק, משהו גבוה וזה, בוס של הרבה הרבה חבר'ה. הוא הגיע כי הוא רצה להשפיע עליהם, לעשות דברים שהוא מבקש מהם. אבל הקטע הוא שהוא רצה שאני אלמד אותו טריקים ושכנוע ו-NLP וכל מיני טכניקות תקשורת, לאיך הוא יכול בשמונה שעות של עבודה ובאירועים חברתיים, פשוט להדליק את זה שהוא יהיה קריזמטי. אבל קריזמה זה לא USB, זה לא משהו שאני מזריקה לווריד. קריזמה זה משהו שקורה מהרגע שאני פתחתי את העיניים בבוקר ועד הרגע שהלכתי לישון בלילה. ולכן הדבר הזה, האנרגטי שדקלה דיברה עליו, של להיות בן אדם, סבבה, חיובי, לחייך, לזרוק מחמאות, זה משהו שחייב לקרות כל הזמן.
הנקודה הרביעית היא שמזהים אותנו, נניח ואנחנו הולכים ברחוב, ואני לפני כמה זמן הייתי באיזשהו תערוכה של סבא שלי, ואז יצא שראה איזשהו מישהו ואמר לי, היי, דקלה, מה קורה? ואני כאילו, רגע, מאיפה אני מכירה אותך? עכשיו, עד שלא דיברתי עם הבן אדם עצמו, יכולתי רק מה שנקרא לתת לו כיף ולהגיד לו היי, ולהמשיך עם המחשבות שלי של מאיפה הוא מכיר אותי? מה קורה? זאת אומרת, מפה שוב להמשיך עם הפרשנות הזאת של וואו, יכול להיות שהוא מכיר אותי מאיזה משהו לא נעים שעשיתי, שקרה לי. ואז מצד שני שכן באתי ודיברתי איתו, גיליתי שהוא מכיר אותי מהסרטונים שאני עושה. וקודם כל שזה כבר מראה איזה כיף שזה באמת מחלחל ומשפיע. ודבר שני זה תמיד, שוב, כמו שאלנה אמרה קודם, לחשוב שזה שמכירים אותנו, זה מהמקום הטוב שלנו. מעצם היותנו אנשים שהם טובים. אבל אם אנחנו לא נהיה שלמים עם עצמנו, אז כשבן אדם יגיע לדקלה ויגיד, אה, דקלה מהסרטונים? ואם נגיד מתפדחת מהסרטונים, אז היא תגיד, כן, אני, מה את רוצה? כאילו, היא תרגיש מאוד מובכת. אז קודם כל זה להיות שלמים עם הדברים של עצמנו. כי דווקא במקומות שאנחנו לא מרגישים איתם בנוח, זה המקומות שאנשים הולכים לפגוע בנו. לדוגמה, אם אתם לא אוהבים את הגבות שלכם, אז מישהו יגיד, מה זה אחי, מה זה הגבות האלה? אז אתם תרגישו רע. אבל אם מישהו יצחק לכם על האוזניים, ולא אכפת לכם האוזניים, אז מישהו יגיד, מה זה האוזניים האלה? תגידו, לא יודע, רגיל. אז אתם לא תעלבו על מה שלא אכפת לכם להיעלב ממנו. חלק מהאנשים הם רגישים יתר על המידה על כל דבר קטן. ובגלל זה פשוט בלתי אפשרי לדבר איתם, בלי לדרוך להם על נקודות. וזה בעיה, כי אי אפשר לנהל באמת שיחה שוטפת וזורמת עם אף בן אדם, אם הם מפחדים לגעת לכם בנקודות כל הזמן. אי אפשר באמת לנהל דיאלוג. חשוב לי להגיד שיש פה משהו שאני רוצה לתת לכם ככה, אם כבר אנחנו פה מדברים משהו מאוד פרקטי שחשוב שתזכרו. זה שמישהו מדבר אליכם ואמר לכם משהו לא יפה ואפילו דחה אתכם, זה לא אומר שהוא דוחה אתכם. זה אומר שהוא דוחה את האינטראקציה, אולי את מה שאמרתם, שזה התנהגות. הוא לא דוחה אתכם כל כולכם, הוא לא מכיר אתכם. הוא רק דוחה את הרגע עצמו שהיה, שמה לעשות, כנראה שנאמר משהו לא נכון. זה הכל. היה לך מתאמן כזה שפחד מתחייה. נכון. ולכן לא ניגש, מה עשית שם? אז מה שאני עשיתי שם זה קודם כל גם המחשתי לו את הרעיון הזה, שבאמת לשמחתי מאוד עזר לו לחלחל ולהבין את זה, שבסופו של דבר זה גם העניין הזה, וגם המקום של אוקיי, אני ניגש ממקום של אני מרגיש שאני בעל ביטחון, הוא ניגש, הוא החליט בעצם על הגישה החדשה שהוא רוצה להתחיל ולפתח. וזה מה שמאוד עזר לו לגשת לאנשים חדשים ולדבר איתם, ואחרי אנשים חדשים כמובן לנשים. ברור. ומפה לצאת ולדבר עם מישהי לטווח ארוך בלי לגמגם, תקשיבו זה. עד שהוא בא לדייט ראשון עם מישהי וישב איתה וצמוד צמוד, כן. ופתאום מדבר ופתאום רגיש ופתאום חמוד. זה כן. מדהים. כן, האבולוציה הזאת שישר רק להתחיל מאנשים שאתה מכיר, ואז לאט לאט לפתח את זה ממילה למשפט, לשיח, ואז עם אנשים שאתה לא מכיר, זה באמת תהליך מדהים שאנחנו... וזה מתחיל מהמיינדסט שלנו, זה מתחיל מהמיינדסט של להגיד, אנשים חושבים עליי דברים טובים. אני בן אדם כזה ששווה לחשוב עליו דברים טובים. אני בן אדם שהוא טוב, למה שאנשים יגידו דברים רעים? כשמדברים עליי, זה סימן טוב. ברגע שאנחנו נשנה את זה, כל העולם משתנה. נקודה חמישית שמצטטים אותנו, או שאנחנו שומעים ככה, שחוזרים על דברים שאמרנו. מצד אחד, זה יכול להישמע שאולי לועגים לנו או משבחים אותנו, אבל כך או כך תחשבו שבשני המקרים עצרו והקשיבו לנו. עכשיו, תחשבו על ההייטרים האלה שיש ברשתות השונות, שבאים וכותבים לכל אחת תגובה. תחשבו שבפועל הם ישבו, השקיעו בלשמוע את כל הסרטון, ואז לקחו ממנו את מה שלא נראה להם, או לא את כל הסרטון, אבל הם השקיעו וישבו. אז ככה זה, שימו לב שזה דומה מאוד למה שעשו, שלמעשה ציטטו אתכם. לא משנה כרגע אם זה כדי ללעוג לכם או אחרת. אם אנשים מצטטים את מה שאתם אומרים, זה סימן שמה שאמרתם מספיק מעניין. זה שווה לעצור, זה שווה להשקיע בזה את המאמץ, את האנרגיה, וזה אומר שאתם אנשים חכמים, ותראו איך אני עוד הפעם לוקחת את זה למקום חיובי. אנשים ירצו לדבר על אנשים שמעניינים, אנשים מדברים על הראש ממשלה, אנשים מדברים על אנשים מפורסמים, על סלבריטאים, זה כל מה שעושים במדורי הרכילות. מדברים על אנשים ששווה לדבר עליהם. ואם אתם אנשים כאלה, זה הופך אתכם להרבה יותר טובים. אגב, אם אנשים ידברו עליכם לרעה, והרושם הראשוני עליכם בהתחלה הוא רע, אבל ההנחת הנחות עליכם תהיה חיובית, זאת אומרת שבכל פעם שאתם תתפסו את הבן אדם שהוא מדבר עליכם, אתם תגידו, נכון, אמרת דברים טובים, נכון, קרה ככה וככה שהוא טוב, אז למרות שהבן אדם התחיל ברע, הוא ישנה את דעתו עליכם, כי הוא יראה שלא אכפת לכם, הוא יראה שבעצם זה לא מזיז לכם. ואז הוא יגיד, בונה, כאילו נכון שאמרתי עליו דברים רעים, אבל
עכשיו שאני רואה באיזה בגרות הוא מתייחס על הדבר הזה, אז וואלה, הוא אחלה, אחלה גבר, אחלה בן אדם. והכי חשוב שתבינו שכל דבר שאתם עושים הוא בסופו של דבר חוזר אליכם בחזרה. אז אם יש לכם איזשהו קושי בלקבל דברים לחיים שלכם, אתם לא מצליחים להכניס זוגיות, או שנשים נתרחקות מכם, או אנשים לא רוצים את חברים שלכם, יש מצב שזה משהו ברמת מה שאתם משדרים. אם אתם לא בטוחים ואין לכם מושג בכלל מה קורה או מה לעשות הלאה מהרגע שצפיתם בסרטון הזה, אני רוצה להזמין אתכם לשיחת ייעוץ איתנו שהיא לגמרי לגמרי בחינם. בשיחת הייעוץ, אחת מהנציגים שלנו ייצור איתכם קשר, ואנחנו נבין ביחד בדיוק מה הבעיה שקורית לכם בחיים כרגע, ואיך אנחנו יכולים לעזור לכם באמצעות תהליך של טיפול רגשי בשיטת ה-NLP. דקלה היא אחת מהמטפלות שמקבלות את המתאמנים, אז אם הייתם רוצים לעבור את התהליך ביחד איתי, או ביחד עם דקלה, או ביחד עם כל מטפלת אחרת במרכז שלנו, במרכז להצמה חברתית, אני מזמינה אתכם להשאיר את הפרטים שלכם לשיחת ייעוץ למטה בתיאור של הסרטון. תוכלו גם לראות שם סיפורי הצלחה של חבר'ה שכבר עברו תהליכים דומים, אז אם אתם חוששים, מתלבטים, לא בטוחים, תוכלו לראות עדויות אמיתיות של אנשים אמיתיים שעברו את התהליך הזה שאתם רוצים להתחיל. ויאללה חברים, אנחנו נתראה ממש ממש בקרוב. תודה רבה לדקלה. תודה רבה, ילנה. שהצטרפה לסרטון, אתם תראו עוד סרטונים שלנו ביחד בהמשך בערוץ יוטיוב. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, תוודאו שאתם לוחצים על כפתור הלייק ומשאירים תגובה של מה אהבתם, מה לקחתם. אני עוברת על כל התגובות באופן אישי. כן, כן, אני בכבודי ובעצמי עוברת על התגובות, מקדישה את הזמן. אז תשאירו תגובה, מה למדתם, מה לקחתם, לטובה ולרעה. כן, אפרופו מדברים על המחורי אגב. אז יאללה חברים, אנחנו נתראה בשבוע הבא. יאללה ביי.